זה קטע, עוד מעט יש יציאה פה לשש, אה? עוד 300 מטר. עוד 200 מטר, מימין, כן? אחי, עוד 150 מטר, מה קורה? למה אתה לא מוטט? מאחין את עצמך, אחי, פה, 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 צריך לרדת פה, פה. פה, שש, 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 פה, ימינה, ימינה, רד, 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 רד. טוב, הנה, אני יורד לשש. מה, אתה מושקע שם? כן. כן, גם אתם יכולים להיות מושקעים בכביש 6. וואלה. הראל מגוון השקעות פלוס. פוליסת חיסכון והשקעה שמאפשרת לכם להשקיע גם בשילוב תשתיות ונדלן ולהנות מגיוון בתיק ההשקעות שלכם. הראל, ביטוח ופיננסי. לפרטים, פנה לסוכן הביטוח או לאתר הראל.